תראה, נכון לעכשיו, הערכת המודיעין הישראלי, גורמי הביטחון הישראלי מעריכים שנכון, המורדים האלה הצליחו להפתיע את המשטר הסורי ואת הצבא הסורי, ופתחו בהתקפה ויש להם הצלחות, כבר לפני שבוע ההתקפה הזאת התחילה והיא נמשכת, יש להם הצלחות, אבל הערכה בישראל כרגע היא שלא נשקפת סכנה ממשית למשטרו של בשאר אסד, מכיוון שיש כוחות רבים שמושקעים בסוריה ויש להם אינטרס שהוא יישאר על כס השלטון, זה רוסיה, זאת איראן, זה החיזבאללה, ולכן הם יסייעו לו במלחמה נגד המורדים.